בוקר טוב, יום חמישי, פרשת תרומה. וכמותה את המשכן כמשפטו. רגילים אנו לפרש את השם משפט, תוצאת דעת השופט, בין איש לאיש, על פי רוח הדין. כלומר, בני אדם פוסקים כדעה אחת או אחרת בתוך ויכוח בין בני אדם, על פי הדין, וזה משפט. ומזה כוונת הלשונות, וניגשו אל המשפט, כלומר, ניגשו אל הדיון. או לא תכירו פנים במשפט, או משפט מעוקל, והרבה כהנה. אבל יחד עם זה, כולל שם זה, גם סדר ישר ומנהג קבוע. כלומר, המשפט זה לא רק הכרעה בוויכוח בין בני אדם, אלא גם התנהגויות, סדרים, נורמות התנהגותיות. ומזה, ונתת כוס פרעה בידו, כמשפט הראשון אשר היית משקהו. אז מה הכוונה כמשפט הראשון? כמנהג הראשון, כמו הסדר הקבוע. והכוונה כסדר הראשון. וכן בירמיהו, וארמון על משפטו ישב. ארמון על משפטו ישב, הכנה, ארמון ישב כסדרו, על סדרו. ובתהילים יחלקל דבריו במשפט, שבאורו יערוך ענייניו בסדר ושכל טוב, ועוד הרבה. וזה מה שכתוב גם בתהילים, ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים מישור. והכוונה כי תנהג אותם, כלומר תנהיג אותם במישור. וכפל עניין זה בהמשך הלשון, ולאומים בארץ תנחם. ולפי זה כל הפסוק מעניין אחד, מעניין ההנהגה. כלומר, ישפוט עמים במישור, אין הכוונה שהוא ישפוט בין העמים, אלא הכוונה ינהיג אותם, יסדר אותם. אוקיי. ומכל זה יתבהר, כוונת הלשון כאן וכמותה את המשכן כמשפטו אשר רואה את הבאר, כלומר כסדרו. וכי תכונתו אשר היית בער. נשמח לביאורנו זה, בירושלמי, שאומר, מהו כמשפטו? כלומר, מה שכתוב בתורה, וכמותה את המשכן כמשפטו, אלא קרש שזכה להינתן בדרום, יינתן בדרום. ועניין זכה להינתן, מה זה זכה להינתן? הכוונה שנרשם מקודם להינתן באותו הצד. כלומר, מה שהיה מסודר למקום מסוים, ימשיך להיות מסודר לאותו מקום. וזהו כדי לשמור הסדר. והנה מפרשים כמשפטו, כסדרו. וכאן אומר התוספת ברכה, עוד נקודה אחת מקסימה, ולמדו מזה למידות בני אדם, שלא לשלול מאדם איזה זכות, כבוד וגדולה אשר רכש לו. זה מה שנקרא אצלנו, חזקות לכל מיני כיבודים, אחד יש לו חזקה לשופר, שני יש לו חזקה למוסף, שלישי למפטריונה וכדומה, אם כן, שזה בעצם הפך להיות סוג של סדר כמשפטו. נדמה לי שברוח הימים האלה, זה מאוד מעניין, הרבה פעמים הנוהג בכנסת, אמנם הוא לא נוהג מחייב, אבל הוא הופך להיות המשפט. גם צריך להגיע לנוהג בכנסת, מנהג. מנהג בישראל, מנהג דינו. למה זה דין? כי למרות שאולי זה לא המשפט, אבל גם במנהג יש איזו בחינה של משפט. ועשית את המזבח. מה שכתב המזבח בהידיעה שמורה על דבר ידוע, אז דיברנו על השאלה הזאת לגבי הקרשים. אבל כאן לכאורה לא יועיל התשובה שהוא נתן על הקרשים. ולא כמו בארון, בשולחן ומנורה. דכתיב ועשית ארון, ועשית שולחן ועשית מנורה. ולא הארון, השולחן, המנורה. אפשר לפרש משום דשם בעניין מזבח לא היה חדש להם. כמו שבקרשים אמר התוספת ברכה, שהיה ברור להם שיהיו קרשים, כי אחרת איך זה יעמוד. אותו דבר גם כאן, היה ברור להם שיש מזבח, שהרי את המזבח היה ידוע אצלם מכבר, כי מצינו אותו בנוח, באברהם, ביצחק, ביעקב, במשה, פעמיים במשה, גם ביתרו, גם במשפטים. ויש להעיר כי נפקד כאן בפרשת מעשה מזבח הקטורת, וכבר בפרשת תצווה ושם נבהר את המדבר. כן, זאת שאלה מפורסמת, מדוע מזבח הקטורת לא מופיע כאן. ועל כל פנים, העובדה שמזבח העולה, מזבח הנחושת מופיע כאן, בגלל שהמושג מזבח היה מוכר להם, כי היה ברור להם שמזבח זה מקום ששוחטים, ולא היה לדעת שיהיה מקדש בלי מזבח. אז לכן כתוב, ועשית את המזבח. בוקר טוב ושלום שלום.